התארגנות לתנועה. מודי, כרגיל, מחפש פוזה. הצוות המוביל. בוא, מה כתוב על החולצה? לא רואים? בואנה, לא רואים. זה מה שקשור, זה. ראינו? ראיתם מה חשוב? רגע, מוביל. גם אתה, אין בעיה. זה בווידאו, זה לא... מורדי. משה, קצת לשמה. התאגדו למאבק, תראו מה כתוב למעלה. התאגדו למאבק. אז התאגדנו. לא מול המצלמה. איזה מצלמה? לא, זה בדיוק. אז כולנו פה מוכנים לדרך, קדימה.